ביקרתי את הפצוע הרב, רב חשוב, שנפצע קשה מאוד, ממש קריטי. אנחנו מתפללים כולם שיחזור לעיתונו, שיבריא. הדבר השני, הפצוע השני, החייל, לא ביקרתי אצלו, כי הוא כרגע בחדר ניתוחים, גומרים, מעבירים אותו בעוד חצי שעה למחלקה. אני יכול להגיד לכם שמצבו יציב, עצרו לו את הדימום. את כל השאר המנהל המתחולים ימסור לכם אחר כך. אנחנו מתפללים שהפצועים יבריאו. הבוקר בסמוך לשעה 9:45 אירע פיגוע קשה, בו נפצע אנושות אהובנו הרב אחיעד אטינגר. אנחנו מבקשים להודות לצוותי מד"א ואגף הביטחון בשומרון על פעולתם מהירה לפינוי הרב אחיעד לבית החולים בלינסון. כאן הוא מטופל במחלקת טיפול נמרץ, ותודה לצוות הרפואי כאן שעושים את המרב להחלמתו. ממה שאנחנו מבינים, ככל הנראה הרב אחיעד זיהה את המחבל השפל והספיק לדרוך את נשקו האישי בניסיון לפגוע בו, אך כדורי המחבל פגעו בו. אנחנו מבקשים מכל הציבור להתפעל רפואת הרב אחיעד אהוד בן כרמית. אנחנו דורשים ממשלת ישראל לפעול בתקיפות כנגד הטרור ולהביא לחיסולו של המחבל במהרה.